שנייה, עובדתית יש לך גם פירוט וגם אחדות, זה עובדה. נכון, אמת? מעבד נתונים. תן לך דוגמה. אתה מרגיש קרבה יחסית לנעליים שלך? באופן יחסי, נכון? לא אכפת לך מהנעליים שלך? מי שבוא ישרוף אותם באש, אתה אומר לו, אתה שורף לי את הנעליים? אפשר לך ברצינות. אתה אומר לו, אז אתה קרוב שלהם, איכשהו. אמת או לא אמת? עכשיו אתה מוריד את הנעליים, מישהו בא שרף אותם. אתה עכשיו הורדת את הנעליים, מישהו בא, לוקח סכין, חותך אותם, זה מפריע לך? זה מפריע לך או לא? אני שאלתי. שלך, שלך. לא, לא, אני מסביר לך בשבילך, זה לא בשבילי, בשבילך אני מסביר לך, עובדתית זה גם מפריע לך, בסדר? לא אכפת לך בכלל, שום משמעות על זה. הרכב שלך למטה, מי שיבוא ישרוף אותו באש, לא מזיז לך? שום משמעות, הבית, האישה, הילדים ישרפו, הכל לא אכפת לך כמו. אכפת לך, נכון? באופן יחסי. יפה, אבל מה אכפת לך יותר, שישרפו את הרכב או את היד שלך? את היד, נכון? מה אכפת לך יותר, שישרפו את היד או את הראש? את הראש, מה אני בא להגיד? שיש פרספקטיבות, יש דברים שאתה קרוב אליהם יותר, יותר אחדות, יש דברים שאתה רחוק מהם יותר. זה הכל פרספקטיבות. אם יגידו לך ששורפים איזה סיני בסיני, זה אכפת לך? כן, אבל הרבה פחות. כאילו, אם היית יכול, את מה אני בא לומר שבחוויה שלך, יש הרבה דברים שאתה חווה אחדות, הרבה דברים שאתה חווה נפרדות. ואתה כרגע רוצה להעצים את תחושת האחדות. עכשיו, אם לא הייתה בך שום אהבה כלפי שום דבר, ונגיד שהיית רק שונא, לא היית יודע על זה כלום. אם היית רק שונא, לא היית יודע שאתה אוהב. לכן עובדתית יש אחדות ונפרדות ביחד. זה לא אחד לפני השני, זה ביחד. אפשר להפריד אותם. אתה מבין? מה אתה אומר? או מה השאלה בעצם? אין שאלה. אוקיי, אז מה הייתה השאלה ומה התשובה? השאלה הייתה אם יש אחדות לפני הנפרדות. התשובה שהם באים ביחד, הם בסדר. זה הגיוני לך אבל? כן. באמת? אוקיי, אז מה התפספס קודם? אז מה התפספס קודם? לא התפספס. לא, אז מה הייתה המהות, כאילו, מה היה החידוש שניתק את השאלה? התחכמות. שלך? כן. אוקיי. עכשיו, מה הרעיון אומר? שיש לבן שאלה, קודם כל תבדוק מה האמת. לפני שאתה מתחיל לחפש את שאלה, מה האמת? אתה אמרת, אם לא הייתה אחדות, לא הייתה יכולה להיות נפרדות. אבל זה לא מדויק, כאילו אם לא תהיה אחדות, לא תהיה יכולה לנפרדות, אבל ביחד. אם המציאות לא הייתה מחברת אותנו, היינו כאילו בשתי מציאות נפרדות, לא היינו יכולים לתקשר. מצד שני, אם המציאות הייתה מחברת אותנו ב-100%, גם היינו יכולים לתקשר. תראה, בנקודת שנייה, לפני כן, במטאפורה, אתה הבנת, אם המציאות תחליט שהיא לוקחת אותי ואותך ושמה אותנו בשתי מציאות נפרדות, לגמרי, נוכל לתקשר? נפרדות לגמרי. לא. לא, אם המציאות תחליט, אני עכשיו לוקחת אותי ואותך ודוחסת אותנו למציאות אחת. נוכל לתקשר אני ואתה? לא, כי אנחנו ישות אחת. זאת אומרת שכדי שנוכל לתקשר, אנחנו צריכים להיות חלק מאותו דבר, אבל נפרדים. כדי שאני אוכל לתקשר איתך, אני צריך להיות שונה ממך, אבל אני צריך להיות דומה לך במשהו, צריך להיות מכנה משותף כלשהו איתך. אם אני נפרד ממך לגמרי, אני לא יכול לתקשר איתך, ואם אני אחד איתך לגמרי, אני גם לא יכול לתקשר איתך. דוגמה לנפרד לגמרי. דוגמה, מה זה נפרד לגמרי? שתי מציאות שאין שום קשר ביניהן. מה זה דוגמה? יש דוגמה כזאת? במציאות זה לא יכול להיות, כי תמיד יש משהו שמקיף הכל. אבל הוא יצויר שלא היה משהו שמקיף הכל, נגיד שהיה שני מקיפים ראשיים, ואחד פה ואחד שם, ואין שום קשר ביניהם, לא יכולים לדעת שום דבר אחד על השני. שני אנשים שישנים, וכל אחד חולם חלום אחר, שני אנשים שישנים אחד ליד שני, כל אחד חולם חלום אחר. תחשוב שיש יקום מקביל, תחשוב בדימוי שלנו, תחשוב יקום מקביל, אתה יכול לתקשר עם מישהו שנמצא ביקום מקביל לו, או ביקום מקביל? אני אומר, שני אנשים שחולמים חלומות שונים, בחלום של זה ובחלום של זה, יש נפרדת לגמרי. טוטלית, שתי מציאות שונות. נכון. ואנחנו נסתכל ונגיע באמת המוחלטת, הראשונית, הראשונית, הראשונית.
בראשונית אין הבדל. אם בראשונית יש לה הגדרה, אז בראשונית אין הבדל בין אחדות לנפרדות. מה שאני אומר, תראה, נפרדות, זה נפרדות, תראה, זה נפרדות, זה אחדות, נכון? כאילו זה מקיף אותנו אחדות, זה נפרדות, נכון? אבל בראשוני אין הבדל בין נפרדות לאחדות. בראשונית אין הבדל בין אחדות לנפרדות, ומצד שני אתה חווה את הנפרדות. אתה, כי אתה לא בראשוני. אתה בראשוני עכשיו? אף, כולנו לא בראשוני. נכון? כדי לחוות את הנפרדות הזו חייב להיות אחדות. עוד פעם? כדי לחוות את הנפרדות חייב שתהיה אחדות. נכון, באמת. גם כדי לחוות את האחדות חייב שתהיה נפרדות. זה משפטים של אחרי משפטים. השאלה, יש משמעות לתהליך הזה של בין האחדות לנפרדות? משמעות ביחס למה? התהליך עצמו שקורה. איזה תהליך, שמה? במשמעות הידיעה שלנו, אותם, לידיעה אם תקדם אותנו למקום שנוכל להבין יותר טוב את האמת המוחלטת. עוד פעם, מה? יש משמעות לידיעה בתהליך בין הנפרדות לאחדות. מהו התהליך בין האחדות לנפרדות? לא יודע. לא, אתה אומר אם יש משמעות לידיעה, אבל איזה תהליך אתה אומר? בין האמת המוחלטת לנפרדות יש איזה תהליך שקורה. אוקיי. תהליך חשיבתי או תהליך... כשעוברים אחד לשני. עצם הידיעה והחקירה בנקודה הזו ייתן לנו משמעות כלשהי, או שאנחנו מזניחים את הנקודה הזו? לא הבנתי, שני. יש פרספקטיבה של מוחלט שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. יש פרספקטיבה שלנו שיש הבדל. עד כאן נכון? עד כאן נכון. יש פרספקטיבה, ויש פרספקטיבה שאתה עוזר אחד לשני. יש פרספקטיבה של אמת מוחלטת, של אחדות מוחלטת, בלי נפרדות. גם בלי אחדות. בלי אחדות ובלי נפרדות בכלל. אחדות חייבת להיות בה. לא, אבל נפרדות חייבת. לא, נפרדות חייבת להיות בה. הנפרדות לא תלויה. אין דבר כזה של אחדות לא תלויה? מה? אחדות לא תלויה בנפרדות. גם נפרדות לא תלויה באחדות. למה? למה אחדות לא תלויה בנפרדות? כי אחדות, היא לא תלויה בשום דבר. כי נפרדות לא תלויה בשום דבר. איך? הנפרדות כן תלויה. האחדות כן תלויה. זה לא משנה, כל מה שתגיד אני אגיד לך על ההפך. למה? אתה יכול להסביר למה נפרדות לא יהיה ואחדות לא? אם אני יכול להסביר למה נפרדות... חוץ מלהאמין בזה, אתה יכול להגיד לי למה זה הגיוני? תראה, אתה רואה את היד, זה יד, ישועה מחמש אצבעות, נכון? אם לא תהיה יד, לא יהיה אצבעות, אם לא יהיה אצבעות, לא תהיה יד, נכון? היד יותר מחויבת מהאצבעות או האצבעות יותר מהיד? לא, אבל יכולה להיות יד עם ארבע אצבעות. אין בעיה, אבל בלי ארבע אצבעות לא תהיה יד, נכון? גם יכולות להיות אצבעות בלי יד, נכון? אז זה נפרדות. בסדר, אבל מה מחויב יותר, המהות או הצורה? הצורה. לא, שניהם יכולים להיות קיימים תיאורטית אחד בלי השני. אוקיי. אם לא יהיה צורות, לא יהיה משמעות למהות. אם לא יהיה מהות, לא יהיה משמעות לצורות, לא? בתפיסה שלנו, כן. בתפיסה הנוכחית שלנו. אז מה אתה שואל? מה התחלה? מה אתה רוצה להבין? השאלה הייתה... ולכתחילה, אם יש משמעות במעבר, אתה טוען שאין משמעות ואין מעבר. אני לא טענתי כלום עדיין, אני רק מנסה להבין. קודם כל אני אומר, בוא נראה מה העובדות, אחר כך נגיע לשאלה. קודם כל, מה העובדות, שמה? העובדות שיש נפרדות. יש נפרדות. ויש אחדות. נכון. ואנחנו מזהים את ההבדלים ביניהם. נכון. כשדברים נראים לנו דומים, אנחנו קוראים לזה אחדות, נפרדים, נפרדות. שאלה אם יש תהליך. שאלה, אם יש תהליך, יכול להיות שאין, אבל לפי ההגדרה התשובה הקודמת שקיבלתי, אין. לא יודע מה הקודמת, בוא תשאל את השאלה, האם יש תהליך? השאלה הקודמת שהנפרדות או האחדות הם מחויבים אחת בתוך השני. האם יש תהליך ש? יש תהליך של יציאה מנפרדות, מאחדות מוחלטת לנפרדות. מוחלטת? שקרית, כי... רגע, חכה אתה. חכה, רגע, בוא ננסה להבין מה הוא אומר. חכה. קודם כל צריך להבין את הטרמינולוגיה, את המושגים, שנייה. קודם כל, אתה מסכים איתי שתהליך יכול להתרחש אצל מישהו שהוא לא באחדות ולא בנפרדות, שהוא כאילו לא תלוי בזה ובזה? יש אחדות הסכמנו, יש נפרדות הסכמנו, נכון? נכון? למה? אחדות הסכמנו שיש, נפרדות הסכמנו שיש, נכון? יפה. עכשיו, תהליך... יכול להתרחש אצל מישהו שהוא לא פה ולא פה, כי אם הוא רק... האחדות לא עוברת להיות נפרדות, ונפרדות לא עוברת להיות אחדות. זה מישהו שזז ביניהם, או משהו שזז ביניהם, נכון? נכון או לא?
יש צפון, יש דרום, אתה זז בין הצפון לדרום. לא, למה אני מגדיר את זה בזמן ומקום? בוא לא נגדיר את זה, אתה תגדיר את זה בזמן ומקום. לא, שתי צורות, אחדות ונפרדות. יש משהו שזז בצורות האלה, בין הצורות האלה? שינוי הצורה. מישהו משתנה אצלו הצורה, מישהו שהוא שלישי. לא, יכול להיות שמישהו אחד ישתנה בצורה. לא, התכוונתי שהוא לא אחדות ולא... לא, מישהו אחד, שהוא פעם אחדות פעם נפרדות. בתוך האחדות תשתנה הצורה. הוא יעשה שינוי צורה בתוכו, אבל תהיה... יאחדות מוחלטת, יאחדות מוחלטת. יאחדות מוחלטת? יאחדות מוחלטת. מוחלטת זה שאי אפשר לשנות אותה. אם יכולה להשתנות, היא לא מוחלטת, נכון? אם האחדות מוחלטת, אי אפשר לשנות אותה? מה זה הגדרה של מוחלט? שהוא לא בר שינוי. אם הוא בר שינוי, אז לא עשינו איתו כלום, אז נשנה אותו. בוא נגיד שיש אחדות שיכולה להשתנות. אם היא יכולה להשתנות, זאת אומרת שהיא מורכבת מנפרדות ואחדות. אתה קופצית עם טרמינולוגיה של דברים מוחשיים לדברים לא מוחשיים, ותדבר איתי בשפה אחת. או בלא מוחשי או במוחשי, כי במוחשי אתה, אני מבין, אתה... אז בוא תסביר לי אתה מההתחלה, יש אחדות ויש נפרדות. עד כאן אנחנו מסכימים. השאלה אם יש תהליך. תהליך של מי? תהליך כלשהו. שבו מה קורה? אם הייתי יודע, לא הייתי שואל את השאלה. שבו מה קורה? תהליך ש... יש יציאה מנפרדות. יציאה של מי? יציאה של מי? של הנפרדות. שהנפרדות עצמה? כן. מה הייתה? יוצאת מהאחדות. הנפרדות יוצאת מהאחדות? כן. למה שהיא תצא מהאחדות? אולי האחדות יוצאת מהנפרדות? אולי, אני שואל שאלה. אז אתה שואל האם יש תהליך... בחזרה, אני אין לי תשובה. לא יודע, אני שואל למה אתה שואל את השאלה ככה, כאילו, למה לשאול את זה, למה לא לשאול את זה הפוך? אבל לא משנה, אתה שואל... למה כאחדות היא מוחלטת והנפרדות, אני חווה נפרדות ואני בתור נפרד מחפש את האחדות, אז אני שואל אם... זהו, זאת השאלה, השאלה אם זה אמת. השאלה אם זה אמת? השאלה האם זה שאתה... בוא נתחיל קודם כל בפני השאלה, כאילו לפני זה השאלות. עצם זה שאני חווה את זה, זה אמת יחסית שלי. לא, השאלה אם אתה מפרש את המציאות נכון, האם באמת האחדות יותר מחויבת מהנפרדות? האם האחדות יותר מחויבת מהנפרדות? למה? אתה אמרת שאתה חווה נפרדות, נכון? כן. אתה חווה רק נפרדות או גם אחדות? גם וגם. יפה. נו, אז לפי מה אתה חושב שאחדות יותר... כאילו, מה אתה בעצם מנסה להגיע לאחדות? למה אחדות יותר... אתה מנסה להגיע לאחדות? אני מנסה להגיע לאחדות. אתה מבין שלהגיד אני מנסה להגיע לאחדות זה כמו להגיד אני מנסה להיפרד מהנפרדות? נכון? תגיד, אני רוצה להגיע לשם, זה יגיד, אני רוצה להיפרד מפה, נכון? להגיע לשם, אני רוצה להיפרד מפה. זאת אומרת שהחיפוש הרוחני של להגיע לאחדות הוא בעצם חיפוש של להיפרד מהנפרדות, זה בעצם נפרדות בכלל, לא אחדות. אפשר לקחת את התהליך של אני רוצה להיות באחדות ולהגיד, אני רוצה להגיע לאחדות, אפשר להגיד, אני בכלל רוצה להיות בנפרדות. החיפוש אחר האחדות זה רק משחק מילים, אתה יכול להגיד, זה בכלל חיפוש אחר הנפרדות האולטימטיבית. מי החליט ששם זה אחדות? אולי שם זה נפרדות? מה זה שם? איפה שזה לא יהיה אחדות, אולי זה נפרדות בכלל? אולי. אז למה להגדיר את זה כאחדות מלכתחילה? סתם קוראים לזה אחדות, יכולו גם לקרוא לזה נפרדות לצורך העניין. אנחנו צריכים להגדיר משהו כדי שנוכל לשוחח על הנקודה הזו. אבל אפשר להגדיר שזה לא מוגדר. תגדיר אתה מה אתה רוצה, להגדיר את זה את הנקודה הראשונית ונדבר משם. אז בוא נגדיר ככה. עובדתית אתה נמצא באחדות ובנפרדות. יש דברים שאתה חווה כלפי האחדות, יש דברים שאתה חווה כלפי הנפרדות, יש דברים שאתה מרגיש קרוב, יש דברים שאתה מרגיש רחוק, באופן יחסי, בסדר? אוקיי. אבל יש עובדה אחת שאתה אומר אותה, שבשני המצבים אתה חווה את זה. פעם אחת אתה חווה נפרדות, ופעם אחת אתה חווה אחדות. החוויה נשארת חוויה. בעצם החוויה הזאת... תן לי לדבר איתו עכשיו. לא, סליחה, בסדר, אבל בוא נדבר איתו. יש חוויה של אתה כרגע בן אדם, ישות. אתה חווה גם נפרדות, גם אחדות. מסיבה כזו או אחרת, המצב הנוכחי לא מוצא חן בעיניך כל כך. מה ההוכחה? כי אם הוא מוצא חן בעיניך, אתה נשאר בו. הוא לא מוצא חן בעיניך כל כך, אתה מנסה להגיע למצב נוסף. המצב הנוסף הזה אפשר לקרוא לו האחדות, אפשר לקרוא לו הנפרדות, אפשר לקרוא לו איך שבא לנו. מבית מסוים להגיד אני רוצה להרגיש שהכל דומה אחד לשני, זה להגיד אני רוצה להתחבר לאחדות. מבית אחר אתה יכול להגיד לא, זה בכלל להגיע לנפרדות, כי להגיד שהכל דומה אחד לשני, זה פרספקטיבה שנפרדת ממישהו שמפריד בין דבר לשני.
ולכן אפשר להגיד שגם להגיד שהכל דומה אחד לשני, גם זה נפרדות. למה דומה? תראה, עוד פעם, אתה אומר, יש מצב נתון. כי אתה כאדם, אתה שלם? הגוף אתה כאדם, אדם שלם? נניח שכן. ורמת הרעיון, נגיד שזה האמת שלך, הרגל היא חלק ממך, והיד היא חלק ממך. אני לא מפריד ביניכם. אז זה האמת, השאלה מהאמת הראשונית הזו, אם יש נפרדות, יוצאת נפרדות לרגליים לחוץ, ידיים לחוץ, הלב מתפרק, הראש הולך למקום אחר, ואז יש תהליך של חיבור, של איחוד מסוים, אבל בואו לא נממש את זה ברעיון פיזי, כי ידיים, רגליים אולי אנחנו מצליחים להבין, כי אתה שלה. אבל ברמת הרעיון של האמת הראשונה, מקום הראשון הזה של האחדות... מה זה האמת הראשונה? מי החליט שיש? מה זה האמת ראשונה? כאילו בוא ננסה ללכת לבסיס בכלל. זה שאתה פה אני מסכים איתך, אבל מה זה האמת ראשונה? למה אתה מסכים שאני פה? אתה חושב שאתה פה? לא יודע. אתה לא יודע אם אתה פה? אוקיי, אתה מקווה שאתה פה, אני מסכים איתך שאתה מקווה שאתה פה. אוקיי. בוא נתחיל מהבסיס. אתה כרגע ישות, אתה קיים, אתה ישות, נכון? כן. אתה חווה גם נפרדות וגם אחדות, אנחנו מסכים על זה? כן. יפה. המצב הנוכחי בא לך על משהו, אתה רוצה משהו אחר, גם נכון, הגיוני? אתה רוצה את המצב הקיים, איכשהו, בלי לשנות אותו? כי אם כן, אין לאיפה להתקדם, לא מעניין אותי לא אחדות, לא נפרדות, לא כלום, פשוט שער איפה שנה וזהו. בסדר, אני אשאר פה, בכל מקרה אני אשאר פה, זה לא... אתה רוצה להגיע? אני מנסה לדבר איתך על תהליך רעיון. אל תקרא את זה בקטע אישי, אל תקרא את זה. מישהו. זה אני מנסה... לא, אתה תשחק את המשחק. בוא נדבר על הרעיון הרעיוני. שמה אומר? שיש אחדות ראשונית. אבל יש גם נפרדות ראשונית. השאלה אם יש אחדות מעל האחדות הראשונית שמאחדת את שניהם? תראה. אתה מניח הנחת יסוד, ואתה שואל על הנחת יסוד הזאת שאלה. אוקיי. יכול להיות שהנחת יסוד שלך נכונה, ויכול להיות שיש שאלה נכונה, ויכול להיות שיש לה תשובה, ויכול להיות שאין לה תשובה, ויכול להיות הרבה דברים. שאלה קודם כל, האם הנחת יסוד נכונה? שאלה שלי לפחות, כשאתה אומר, יש אחדות ראשונה, ונפרדות ראשונה גם יש בעיניך? ונפרדות ראשונה, אתה אומר, יש אחדות ראשונה, ואז אתה שואל שאלה. כן. נפרדות ראשונה גם יש? יש, גם יש. אוקיי, אז בוא נניח שיש אחדות ראשונה ונפרדות ראשונה. אז מה השאלה? השאלה אם יש תהליך מהאחדות לנפרדות, או שניהם כגופים, מתנהלים כגופים נפרדים. יפה. עכשיו דיברת עליהם כעל שווים. איך? עכשיו דיברת עליהם כעל שווי כוחות. בוא נשאל את השאלה בצורה אחרת. האם יש דבר כזה שנקרא אחד, דבר אחד שממנו התפצלו שני דברים? שאותם אנחנו תופסים, אם אתה רוצה, לפי ההגדרות שקראתי בספר שלך... יש דבר כזה, אבל גם יש דבר הפוך, שיש שניים שהתחברו לאחד ואז קראנו לו אחד, יש אותו דבר גם הפוך. יש היבט שאומר שאחד יתפצל לשניים, ויש היבט שאומר ששניים יתאחדו לאחד. זה לא יהיה נכון לומר שהאחד יתפצל לאין סוף חלקים, יותר מאשר שאין סוף החלקים יתאחדו לחלק אחד. לדבר אחד, זה לא האמת, אתה מבין? מבית מסוים... אז מה היא אומרת? שמבית מסוים הצורות מחיות את המהות, כל הצורות החליטו, טוב, בוא נתאחד אחד עם השנייה ואז תהיה מהות אחת, ובית אחר המהות עצמה החליטה, בוא נחלק את עצמי לאין סוף חלקים, יש אין סוף צורות. תאר לעצמך, אם הצורה שלך והצורה שלי היו ברוגז, נגיד, נניח, הורות לא רוצות שום קשר אחד לשנייה, מתרחקות אחת לקצה, אתה את קצה אחד, אני קצה אחר, המציאות לא הייתה יכולה להיות קיימת. כי לא היה משהו שמקיף אותנו. תאר לעצמך שכל הצורות הוא מתרחקות אחת מהשנייה. אז לא הייתה מהות, כי המהות זה כל הצורות בבת אחת. אבל אם הצורות אומרות אין בבת אחת, לא רוצה בבת אחת, אני פה הוא שם. אז גם לא הייתה מהות, זאת אומרת, המהות קיימת, בזכות זה שהצורות אומרות טוב טוב, בוא נתקרב אחת לשנייה. בצד שני, אתה יכול להגיד הפוך. בזכות מה הצורות קיימות, בזכות שהמהות מדביקה אותם. אם המהות תגיד, לא רוצה להתפצל, לא רוצה להיות רק קיימת, רק אני, גם לא יהיה צורות. השאלה שלי, אם אתה מגדיר הגדרה כלשהי צורה למהות או מהות לצורה בפירוד, זה משנה... לא הבנתי את השאלה. אתה אומר, יש שני אפשרויות, אתה מסתכל על התהליך כשני אפשרויות, אז בוא נבודד. נבודד פעם, נבחר באיזה תהליך אנחנו מסתכלים, או בתהליך הזה או בתהליך הזה. ואז נשאלת השאלה לגבי תהליך מסוים, לגבי נקודת מסוימת שאתה מגדיר.
אז תבחר איזה צד יותר נוח לך, מאחדות לפירוד ומפירוד לאחדות. מה שבא לך. בתנאי שנזכור שיש גם את התהליך הנגדי. בוא נלך, נלך דווקא הפוך, מפירוד לאחדות, כי אנחנו חווים פירוד ומחפשים. זה לא אמת, זה לא אמת אבל, זה לא אמת. זה מה שאנחנו מגדירים עכשיו. אה לא, שנייה, לא, אבל מה האמת, מה האמת? שאנחנו חווים גם פירוד וגם אחדות. אבל אנחנו חווים יותר פירוד מאשר אחדות. זה לא נכון. אני, כאילו, אין לי בעיה להסכים איתך ואתה יודע לפתח דיון, אבל אם אנחנו מחפשים את האמת, זה לא נכון. זה נכון שאתה אישית או לא אישית היית במקומות מסוימים שהסבירו לך, תקשיב, אנחנו בפירוד, הפתרון זה אחדות, ואנחנו צריכים להגיע לאחדות, אחדות, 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 ואנחנו פירוד, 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 תקל לאחדות, יפתר הבאות. זה נכון שאמרו את זה. אין בעיות, אני לא נכניס סתם, לא... לא משנה, ואז זה המשיח יבוא, ואז יהיה יותר גרוע, ואז יותר... זה לא משנה באמת. אבל עובדתית זה לא נכון, כי עובדתית אנחנו חווים גם אחדות וגם פירוד, ואתה לא חווה יותר אחדות יותר פירוד. כל טיפת פירוד שתראה לי, אני אראה לך שאתה חווה טיפת אחדות. אתה לא יכול להראות לי מישהו שחווה יותר פירוד מאחדות. גם היטלר שהרג הרבה אנשים, הוא חווה אחדות לא פחות מנפרדות. אוקיי, זה דבר ראשון, זה דבר ראשון שצריך להסכים עליו. כאילו לראות אם הוא אמת, ואם כן להסכים עליו. ודבר נוסף, זה גם לא אמת שאנחנו מנסים להגיע לאחדות. זה האמת שאנחנו מנסים להגיע למשהו אחר, שהוא לא האחדות הזאת ולא הנפרדות הזאת. יכול להיות אפשר לקרוא לאחדות, אפשר לקרוא לנפרדות. זאת אומרת, האחדות והנפרדות זה שני שמות לאותו דבר. קודם כל, בוא נתחיל מהבסיס. האם כרגע אנחנו בפירוד או באחדות? גם וגם. לא, מה האמת? מה אתה חושב? אמרת שאנחנו בפירוד. מה, אני חושב? כן. אני חושב שזה סיפור אחר לגמרי. מה אתה חושב, שאנחנו בפירוד או באחדות? אנחנו? כן. אנחנו באחדות. באחדות. אוקיי. אחדות מלאה. לפני שהבנת... טוב, בני אדם רגילים, בסדר? מה הם לדעתך חושבים שהם באחדות? מה רוב העולם נמצאים באחדות או בנפרדות? הם... כל אחד בפני עצמו חושב שהוא תופס... אם אתה אוהב את כולם, נניח שאתה אוהב את כולם, זה מחשבה של אחדות או של נפרדות? אתה יכול להגיד של אחדות, אני אוהב את כולם. מצד שאתה יכול להגיד של נפרדות. כי אם אתה אוהב את כולם, אתה בעצם נפרד מהתחושות של הסינה, של הכעס, אתה נפרד מהרבה דברים. כל דבר אפשר להסתכל עליו הרבה דרכים. אפשר להגיד שאלוהים זה האהבה הכי גדולה, כי הוא מחבר את הכל. אפשר להגיד אלוהים, זה שנאה הכי גדולה. הוא מחבר את הכל, הוא נותן קיום לאף אחד חוץ ממנו. אני יכול להעביר אותך לנקודה אחרת ולהגיד לך מה אני, איך אני בוחן את הדברים. מבחינת אחדות, נפרדות, זה פשוט... אתה כבר... כמה פעמים חזרת ואמרת, אנחנו בנפרדות ומנסים להגיע לאחדות, נכון? זה ממש רעיון. השאלה אם זה אמת. דיברנו שאנחנו מדברים על הרעיון ולא מדברים על המצב ספציפי. לא, השאלה... שני דברים, וניסיתי כל פעם להחזיר אותך לנקודה הזו, שזה רעיון ולא מצב ספציפי. אבל כרעיון אתה מסוגל גם לראות הפוך, שאנחנו באחדות ואנחנו מנסים להגיע לנפרדות, אתה מסוגל לראות את זה ככה? למה, איך יכול להיות שאנחנו באחדות ומנסים להגיע לנפרדות? בדיוק תהליך הפוך. אבל איך, איפה, בין איפה ראית מישהו באחדות שמנסה להגיע לנפרדות? מישהו באחדות שמנסה להגיע לנפרדות? איפה ראיתי את זה? אתה באמת רואה אנשים שבאחדות ושמנסים להגיע לנפרדות? בעצם זה שאתה מרגיש שוני, השוני עצמו הוא נפרדות, אבל הוא מאוחד גם כן בתוך דבר מאחד. כל ישראל עצמם הם כיחידה, עם ישראל, לא הכוונה עכשיו ישראל בתורה. אבל הם מנסים להגיע לנפרדות, והם מנסים להגיע לנפרדות. כן, כל אחד מנסה לדאוג לעצמו, לתוך הכלל. אז מה השאלה? מה, השאלה שלי הייתה? בהנחה, לא, מה השאלה כרגע? בהנחה שיש תהליך... שאלה, השאלה היא במקום אחר, היא לא במקום הזה. מה שבא לך, אז מה השאלה? אני אחזור לאותה נקודה, לאותו רעיון. אני אחזור לאותה נקודה. בהנחה, עוד פעם אני אומר, מקדיש בהנחה, שיש דבר אחד, מה זאת אומרת? למה להניח הנחה? למה לא להגיד, האמת היא שככה וככה, בוא נראה מה השאלה. למה להניח משהו? כי
מה האמת? יש אמת? יש שאלה על האמת? אם לא מה אכפת לי, מה ההנחה? דבר רצינות, כאילו, למה איתו? בוא נניח... תראה, באמת אני עושה הנחה, לא האמת, מה זה אמת? האמת זה גם כן הנחה. תראה, אתה חושב... זה סימן שאיבדנו ביני לבינך, שזה מה שאנחנו מחפשים. לא, ביחס למה שאנחנו קוראים לו אמת, תראה. אתה חושב שלחדר הזה... מה אנחנו קוראים אמת? אף אחד פה לא הגדיר מה זה אמת. אתה חושב שלחדר הזה יכול להיכנס מטוס בגודל אמיתי? לא, נכון? אתה לעצמך שהילד שלך יבוא, אגיד לך, תקשיב. בהנחה שבחדר הזה יהיה מטוס בגודל אמיתי, מאיפה אתה צריך לצאת? משם או משם? איך הוא יפתח את הדלת? הוא נתקע בקיר. אתה אומר לו, הבנתי שזה, אבל בוא נראה מה האמת, זה יכול להיות בכלל? הוא אומר לך, לא, אני מבין שזה יכול לא להיות, אבל בהנחה שזה ככה. כאילו, אם האמת היא, כאילו, בוא נראה מה האמת, בוא נראה אם יש לנו שאלה על האמת, כי סתם יש על, כאילו, אפשר לשאול הרבה שאלות על הרבה דברים, השאלה אם השאלה קיימת באמת. מצד האמת, יש, אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, מה האמת באמת? אנחנו לא יודעים, אבל לפי מה שאנחנו חושבים שהאמת, האם לפי מה שאנחנו חושבים שהאמת יש שאלה? כאילו, מה שאני אומר, שזה לא בטוח נכון, אבל בואו נבדוק, מה שאני אומר, שהשאלה שאתה שואל, היא מבוססת על הנחת יסוד שהיא לא נכונה. עכשיו, אין לי בעיה להיכנס איתך לדיון פילוסופי ולהריץ תרחישים, אם המטוס בתוך החדר, מאיפה אתה צריך לצאת, והוא צריך בכלל לחפור באדמה, הוא צריך לפרק, אפשר להביא מלא תרחישים. אני אומר, אבל בוא ננסה לחשוב אם השאלה בכלל קיימת. שואל אותי? כן. מבחינתי? כן. מבחינתי השאלה קיימת. גם לפי האמת. לפי האמת. אז בוא נראה מה האמת, ואחר כך נראה מה השאלה. האמת היא ש... אז מה השאלה? מבחינתי, אני אומר את האמת שלי, מבחינתי, האמת התחילה מאחדות בלתי תלויה. יפה, למה אתה חושב שזאת האמת? קודם כל זה נקודת אמונה. אה? מבחינתי זה נקודת אמונה. אז זה סתם אמונה? לא, אמונה מבוססת. אתה חושב שזאת האמת? זו אמת לחלוטין. אחלה. למה אתה חושב שזאת האמת? למה? איך שנולדת ישר ידעת את זה? לא. אז אתה אומר מישהו הסביר לך את זה מתישהו? לא. אה? לא. הבנת את זה מתישהו. כן. יפה, קרה משהו שגרם לך להבין את זה. התגלות. אז יפה, אז משהו בחיים גרם לך להבין את זה. אז החיים הסבירו לך את זה. החיים הסבירו לי שאין אפשרות שקיים משהו ללא יציאה. ללא? ללא יציאה. אני לא יודע להסביר לך. אחלה, אחלה, לא, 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 הבנתי. אבל איך הגעת למסקנה או להבנה שהאחדות היא יותר מחויבת מהנפרדות? אמרת, יש אחדות שמנה הכל נובע? אחדות ראשונית, כן. אולי יש נפרדות ראשונית. והנפרדות ראשונית יש? יש נפרדות ראשונית, אבל היא תלויה באחדות הראשונית. הבנתי, זאת אומרת, יש אחדות נפרדות ראשונית, אבל היא תלויה, והאחדות הראשונית. יפה, מי אמר שזאת האמת? בשבילי זה אומר. אני הבנתי, רק השאלה מי אמר שזאת האמת. כן? כל אחד שאני אגיד לעצמי. אז אני אומר... אני לא יכול להגדיר לאחרים, אני יכול להגדיר לעצמי. ברור. כל הדיון הזה הוא נמצא אצלי, ולא... זה ברור, זה ברור לגמרי. אבל בסופו של דבר, מי רוצה... אבל בסופו של דבר, מי רוצה את האמת? אתה. מי רוצה את התשובה? אני אגדיר אותה עוד, ואני אתן עוד הגדרה, מבחינתי כדי שיהיה יותר קל. כל עוד זה מעביר אותי להיות מאושר יותר, וזו ההגדרה שלי, מה מוביל אותי לאושר ומה מוריד אותי מאושר. באופן יחסי, אושר אני מגדיר אותו בתור רגש. שאין לי הסבר להגדיר אותו, זה הנקודת מוצא שלי. לא הבנתי, שמה? שמה זאת אומרת, זה הנקודת מוצא, שאז אתה מאמין בזה? מה מקרב אותי לאושר ומה הוא מרחיק אותי מאושר. ואיך זה קשור לפה לנושא הספציפי הזה? שנקודת אמת, ההגדרה הזו של האמת, היא מקרבת אותי פשוט לאושר. הבנתי. עכשיו, מה האמת? אתה אומר כזה דבר. אתה אומר שמבחינתך יש אחדות ראשונה, ויש אפילו גם נפרדות ראשונה. אבל יש הבדל, כי האחדות הראשונה היא לא תלויה בנפרדות הראשונה, והנפרדות הראשונה תלויה באחדות הראשונה, עד כאן, נכון? כן. ויש לך על זה שאלה מסוימת, ואתה אומר שמבחינתך, אמת זה מה שמקרב אותך לאושר. אתה אומר, לא אכפת לי כלום, קרב אותי לאושר, זה אמת, לא קרב אותי לאושר, זה לא אמת, נכון? יפה. שמה האמת? שהמחשבה שאומרת לך שיש אחדות ראשונה, ושיש בדרג ב' נפרדות ראשונה שנובעת ממנה, המחשבה הזאת מקרבת אותך לאושר, עובדה שאתה חושב שהיא אמת.
ומצד שני גם לא נותנת לך את כל האושר, ואפילו מרחיקה אותך קצת מהאושר, כעובדה של שאלה עליה, והשאלה מציקה לך. נכון? מציקה? קצת, טיפה. מה זה שאלה? מה האמת? מה זה שאלה? השאלה זה חיסרון של ידע, חיסרון מידע, אני לא יודע משהו, רוצה להבין משהו, נכון? זאת האמת, לא אמרתי שאתה רעב ללחם, אבל אמרתי שזה חיסרון. מה אני בעצם מנסה לומר? שהתפיסת מציאות שאומרת שיש אחדות ראשונה שקדמה לנפרדות הראשונה וכו' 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 וכל שאר ההסברים, התפיסה הזאת עשתה לך מאוד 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 טוב כעובדה שאתה אימצת אותה לעצמך. ומצד שני יש לה גם חסרונות. ולכן אני אומר, בוא תנסה לראות, אולי יש פרספקטיבה יותר, יותר אמיתית מזאת. אתה יודע מה אני אומר? אז מה אתם הבנתם? מתי הבנת מה אני אמרתי לו? טוב, מה אתה הבנת? בוא נשאל ככה, מה אתה הבנת? מה אני הבנתי? שלא... שבנקודת ההתחלה יש... יש אחדות בין האחדות לנפרדות. זה מה שאני הבנתי. מה אני הסברתי? לא, אבל... אני אסביר, מה הסברת לי? כן, אתה תסביר, הם לא הבינו כלום, נו. אני רוצה להסביר לי שעצם זה שאני מגביל את עצמי בנקודה מסוימת, אני יוצר הגבלה שלא נותנת לי להבין את ההמשכויות או את ההתפתחות הכללית יותר, הרחבה יותר מהמקום. אני שם לעצמי את המגבלות בהגדרה. נכון, והמגבלות בהגדרה הזאת עשו לך טוב ועושות לך טוב, אבל יש להם את המגבלות שלהם. ולכן אני אומר, אולי תלך למשהו יותר גדול מזה, שכאילו בוא נגדיל ראש, אולי יש עוד פרספקטיבה, עוד יותר מוזרה, עוד יותר עקומה, עוד יותר ישרה. אני שאלתי אותך. יפה. אבל מתוך נקודת מוצא מסוימת, שאתה רוצה שאני אבטל אותה. לא, אל תבטל אותה, בוא תבדוק מה האמת. שאל שאלה, לאן הוא צריך לכוון? לאן צריך לכוון? זו בעצם השאלה. לאיפה שיהיה לו טוב? האמת, יש אמת, רוצים לכוון, לאיפה מכוונים? באמת זה מה שעושה אותך מאושר, זה מה שהוא אמר, הוא צודק. אוקיי. זה הכל. אלא מה, שתפיסת המציאות שלו כרגע לא עושה אותו מאושר בשלמות. למה? כעובדה שיש לו עליה שאלות. שאלות מציקות, מציקות, מי אמר שזה נכון, מי זה לא נכון, איך אני יכול לסמוך על זה, אני לא בטוח שזה נכון, יש לזה שאלות וכו' וכו' וכו'. אבל כדי לדעת שאתה מאושר, צריך לדעת גם מה זה לא מאושר, ואז זה גם כן שרק חסי. מה זה משנה עכשיו? הוא כבר יודע, מה זה לא מאושר הוא כבר יודע. לא, אבל אם אתה... מה זה לא מאושר הוא כבר יודע. לא, כדי אומר... לא, אתה מדבר על האמת. תקשיב אדוני. אתה אומר לו כמה ש... האמת זה שאתה מאושר. הוא אמר, האמת מבחינתו, זה ככל שיותר מאושר זה יותר מתקרב באמת. נכון. ככל שזה יותר או פחות, אז תמיד יחסי. זאת אומרת שהאושר הוא יחסי ללא מאושר. זאת אומרת, גם האמת שלו, האחדות, היא עדיין בסוג של נפרדות ממה שפחות מאושר. נכון. אז זאת אומרת, האחדות הנפרדות זה אותו דבר. לא, זה מי אמר שזה אותו דבר, איך נתת את זה אותו דבר? כדי להיות מאושר באופן מוחלט, אתה צריך עדיין לדעת מה זה לא מאושר. הוא לא אמר מוחלט, הוא אמר שבאופן יחסי הוא יודע מה זה אמת לפי מה שעושה לו יותר טוב. הוא אמר להתכוון לאמת. אבל מה הוא אמר? הוא אמר שהאמת מבחינתו, ככל שיותר מאושר זה יותר אמת. נכון. ברגע שיש יותר או פחות, זה מצביע נפרדות. נכון. וברגע שאתה, מצד שני אתה אומר, מתכוון לאמת, זה סוג של אחדות, הוא אומר מבחינת האחדות... מי אמר את זה? הוא אומר שהאחדות הראשונה מבחינתו זה לפני הנפרדות, ואיך הוא מזהה את זה ככל שיותר מאושר. לא, הוא אמר משהו אחר, אמר שאיך הוא יודע אם משהו זה אמת או לא, לפי תפיסת המציאות הזאת עושה לו יותר טוב או לא. נכון. הוא התחיל את החיים כנראה במסלול של נפרדות רגילה, ויום אחד גילו לו שיש פרספקטיבה של אחדות, וזה עשה לו טוב, הוא מבחינתי זאת האמת, זה עשה לי טוב, זאת האמת, זה הכל. השאלה אם לפני שהיה... ואני אמרתי לו אחלה, ואני אמרתי לו אחלה, אבל עדיין בתפיסה הזאת יש עוד שאלות שלא פתורות, והן עושות לא הכי טוב, בוא נראה, אולי יש עוד תפיסה חדשה. אז השאלה שאני שואל, האם לפני שהיה את הנפרדות, האם אני חושב שאתה מאושר בכלל? הוא לא, מה, שאל אותי. האמת המוחלטת, נניח שהוא... הוא לא אמר מוחלטת, הוא אמר מוחלטת. הוא אמר מוחלטת מתישהו? לא, לא מוחלטת. הוא אומר שהייתה אחדות לפני הנפרדות, וככל שיותר יותר אחדות, יש יותר עושר. הוא לא אמר את זה. אני אומר, אני... אבל הוא לא אמר את זה. אני חושב שהוא כן אמר את זה. אתה חושב, אבל הוא לא אמר את זה. אבל נניח שהבן אדם, איך הוא... הוא לא אמר את זה, הוא אמר שהמחשבה שאומרת שיש אחדות לפני הנפרדות, זה עשה לו עושר.
נכון. הוא לא אמר שככל שיש יותר אחדות, זה עושה יותר רושם. הוא אמר, לא, לא, הוא אמר שההבנה, שהאחדות קדמה לנפרדות, ההבנה עצמה הזאת היא עשתה לו רושם. לא, מה שהוא אמר, שככל שהוא יותר מתקרב לשם, הוא חווה יותר רושם. הוא לא, זה לא... הוא אמר שזה אמת, וככה הוא רוצה להתקרב לאחדות בלה בלה בלה, אוקיי? אבל בפועל הוא אמר שאיך הוא יודע ש... אבל איך הוא יודע שהאחדות קדמה לנפרדות? כי זה עושה לו אושר המחשבה הזאת. אז אני שואל שאלה, האם נניח עכשיו אני נמצא באחדות מוחלטת, לדוגמה, אז האם אני חווה אושר? ואם אני חווה אושר, איך אני יודע שאני חווה אושר? אם אני לא נמצא בגלל... זו זו שאלה שלך, הבנתי, אבל הוא לא בשאלה הזאת. מה הוא אמר? הוא אמר שלא יצויר שתורתי תהיה באחדות המוחלטת ולא יהיה שום נפרדות, אתה גם לא תדע שהגעת לשם. אם אין לך רק טוב, לא תדע שטוב לך, זה מה שהוא אמר. הוא אמר, שים לב בראש, אם תגיע יום אחד לאחדות, יכול להיות שכבר איבד את המשמעות שלה. אוקיי, הלאה. כל אדם נמצא בתהליך, ביחס לעצמו. בתהליך לעצמך, אתה מזה את האחדות ואת הנפרדות, ואתה יודע לאן ללכת, עם עצמך. הוא לא אמר שהוא רוצה להגיע מוחלט, הוא לא אמר מוחלט, תן יחסי. הלאה, בוא נמשיך. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים כזה דבר, שתפיסת המציאות שלך כרגע, מבחינתך, היא לא נותנת לך את ה-100%. אתה צריך לחפש משהו חדש. אם מעלים את הרף, מחפשים משהו חדש, נכון? או לשדרג או לשנות. תראה, אני רוצה את כל פרספקטיבה. יכול להיות שבהתחלה, כשאמרו לך, תקשיב, אחדות, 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 גם כן, אתה אמרת, מה האחדות הזאת, אל תבלבלו לי את המוח. ואז אמרו לך, בוא תבדוק, בוא תראה. ואז ראית משהו, וכשהבנת אותו, נראה לך יותר טוב. מה אני אומר? בוא תנסה לראות את הדברים מאוד זווית. תנסה להגיד, לא יצויר שלא היה לי אינטרס. אם אני מפעיל את השכל, בלי אינטרס אני רוצה להגיע למקום מסוים, מה אני חושב שהאמת? בוא נראה מה האמת, אחר כך נשקר כמה שאנחנו רוצים. אני אומר, בוא תנסה לברר את האמת בלי אינטרס. אוקיי. זאת אומרת, תגיד לעצמך כזה דבר, האם אני חושב שהאחדות קדמה לנפרדות, יותר מאשר הנפרדות קדמה לאחדות, ותנסה לברר את השאלה הזאת, תגיד, לא יצויר שלא היה לי טוב ורע בחיים, או לא יצויר שלא אכפת לי אם יהיה לי טוב או רע. כאילו, אתה אמרת קודם בפרמטר של אמת זה לפי כמה שזה מקרב אותך לאושר. מה הבעיה? שלפעמים כדי להגיע לאושר יותר גדול, אתה צריך לצאת מאושר הקטן. לפעמים כדי להגיע לשלב הבא, אתה צריך לוותר על השלב הנוכחי. אם אתה לא תהיה מוכן לרוקן, אם יש לך, נגיד שאתה אין לך כסף, ואתה רואה יהלומים, נגיד, ואתה... לא, ברור לי מה שאמרת. לא, אני רוצה במטאפורה. ואתה רואה יהלומים, נגיד, וממלא את השק ביהלומים, עכשיו אתה עשיר, נכון? אבל אם עכשיו יהלומים יותר טובים, שלמנות אותם אתה חייב לרוקן את אלה, אתה לא יכול גם וגם. עכשיו אם אתה תגיד, לא, אני לא מוכן, אם אני רוקן את היהלומים, אני מתרחק מהאושר, איך אני... אין מה לעשות, בשביל לקבל את יותר טוב צריך לוותר על זה. בכל מקרה, מה ש... מה? זנב להראות בלא ראש לשם. משהו כזה. בכל מקרה, מה שאני אומר, זה בוא תנסה רגע אחד לצאת מהמחשבה שאומרת זה יעשה אותי מאושר, ולכן אני חושב שזה נכון. בוא תבדוק באופן יותר אובייקטיבי מאחרות. המחשבה שאומרת שאחדות קדמה לנפרדות, היא אמת, היא לא אמת. אבל תנסה לבדוק את זה בפרספקטיבה שאתה לא מנסה להגיע למסקנה מסוימת. אוקיי, מה אתה רוצה את התשובה? לא, אז מה אתה חושב? מה אני חושב על זה? אני חושב שבעצם בעצם האישות עצמה, יש מצב של שבאים מבת אחת, בעצם הישות? בעצם זה שיש את הישות, הישות שלי, הישות שאני חווה, את הישויות, את המרכז אנרגיה הזה, או את הדבר הזה שנקרא, שאנחנו מנסים לדבר עליו, אז זה בא בבת אחת, ללא הגדרות יותר מדי. כלומר, כשאני מנסה לפרוט את זה בהפרטות, אז אני מזהה בתהליך שיש אחדות ראשונית ונפרדות ראשונית, שהאחדות היא לא תלויה, והנפרדות היא כן תלויה. יפה. איך זיהית את זה? בוא נבדוק אם זה נכון. איך? בוא נבדוק, תראה, איך זיהית את זה? האם זאת האמת? האם זאת כל האמת? האם זאת אך ורק האמת? עכשיו תראה, איך זיהית שיש אחדות? שממנה הכל נובע, זה הבנתי. השאלה היא האם גם אפשר לזהות שיש נפרדות שממנה האחדות נובעת. אני לא מתווכח על העובדה
שיש אחדות שמנה הכל נובע. לא מתווכח, זו עובדה, אפשר להראות שהכל נובע מאחדות. אפשר להראות. בוודאי שיש את הנפרדות, זה עניין של הסתכלות. לא, לא, השאלה אם אפשר לראות הפוך, אם אפשר לראות שיש נפרדות שממנה נובעת האחדות. אז התשובה אפשר לראות. רגע, שממנה נובעת האחדות. השאלה מאיזה נקודת מסתכלים. שנייה. שממנה נובעת האחדות, ושאלמלא הנפרדות לא תהיה האחדות. אוקיי. אתה יכול גם לראות את הפרספקטיבה הזאת? כן. אוקיי, אז, אז מה האמת? הקוץ לא יכולה להיות מלאה אם לא יהיה לה דופן, זה ברור. אוקיי, אז מה האמת? שהאחדות קדמה לנפרדות או הנפרדות לאחדות? האמת המוחלטת? אני מדבר איתך על נקודת... כן, כן, שלך כרגע, מה אתה חושב שהאמת? אז אמרתי את זה, גרדתי את זה, אני חושב יפה. אז מקודם. עוד פעם. עוד פעם, האמת, האמת היא שיש... הדבר הזה הוא דבר שהגיע בבת אחת, כיחידה אחת. מה הגיע בבת אחת? גם הנפרדות וגם האחדות, הם מחוברים כיחידה אחת. יפה, ולאף אחד אין יתרון על השני. ולאף אחד אין יתרון על השני. מאיפה הם הגיעו? אין, זה לא יכול להתקיים לזה, זה לא יכול להתקיים לזה. הם נמצאים בבת אחת, הם הגיעו... מאחדות או בנפרדות? מאחדות. למה? אם הם הגיעו בבת אחת, אז למה אתה קורא לזה אחדות? אתה הבנת את השאלה שלי? כן, הבנתי. כשהם היו באחד, למה אתה אומר זה אחדות? למה תגיד זה נפרדות? תגיד לי, כי זה אחד, נכון? אבל זה לא נכון, הם נפרדים מהשתיים. מקום שאין בו טוב ורע, זה טוב או רע? מקום? שאין בו טוב ורע, זה טוב או רע? טוב לפני שהיה טוב ורע, היה טוב, היה טוב או רע. גם טוב ורע. אבל לפני שאח... ואם אין אחדות ונפרדות, זה אחדות או נפרדות? אחדות. למה? עצם זה... איזה צבע עיוור רואה? אני אסביר, עצם זה שאני מדבר על זה, ואני שם את זה בהגדרות, עצם זה שאני מדבר על זה, ואני שם את זה בהגדרות, אני חייב להשתמש במילה להגדיר את זה. אתה רוצה שאני אגדיר את זה בכלום, אז אני אשאל אותך מה זה כלום, כי גם כלום צריך הגדרה. לא, תגיד נפרדות. אני אגיד מה שאני רוצה. לא, זה שאתה אומר, תקשיב. אז אנחנו קודם כל נדבר על שפה. אני חייב לדבר איתך בשפה ששנינו נדבר עליה. זה שבסוף, כדי לדבר על משהו, אתה צריך להגדיר אותו. אם תגדיר אותו, אתה תשלול את ההפך שלו, זה נכון. השאלה, אם אתה אומר לי, בוא נקרא לזה אחדות, למרות שבאמת זה נפרדות באותו מידה, אבל בוא נקרא לזה כרגע אחדות, כמו שנגיד בספר, או כל, בכל ההרצאות ובכל המפגשים שאנחנו רואים אחדות, אנחנו רק קוראים לזה אחדות, אף אחד לא באמת חושב שזה אחדות. כי זה מחוץ לאחדות ונפרדות. או שאתה אומר, לא, לא, זה באמת אחדות, זה לא נפרדות. כאילו, למה אתה מתכוון? שאתה אומר, כשאתה אומר לי שהמקום שמנו זה הגיע, זה אחדות. אתה קורא לזה אחדות רק כדי שנוכל לקרוא לזה איכשהו, או שאתה קורא לזה אחדות כי וואלה, זה באמת יותר אחדות ונפרדות. אני קורא לזה אחדות בלתי תלויה. למה לא נפרדות בלתי תלויה? רגע, ולמה אתה קורא לזה ככה? איך? האם זה יהיה נכון מבחינתך באותו מידה לקרוא לזה נפרדות בלתי תלויה? כן. אוקיי, הלאה, אז מה השאלה? אם מבחינתך אתה אומר, בוא נקרא לזה אחדות בלתי תלויה, אבל מבחינתך באמת אתה אומר, בוא נקרא לזה גם נפרדות בלתי תלויה, זה תופס באותו מידה. וזה יהיה אמת באותו מידה. אז מה השאלה? יש שאלה. אנחנו מגדירים שני דברים בדבר אחד. אחדות בלתי תלויה ונפרדות בלתי תלויה בדבר אחד. לא, זה משהו שהוא כאילו מחוץ לאחדות ונפרדות בכלל. אז יש משהו שהתהליך שהתבצע מהדבר הזה לאחדות הבלתי תלויה. לא, לאחדות, נכון. אז יש משהו מעליהם. אז מה השאלה? מה המחבר בין זה לבין זה? בין המשהו הזה שאתה מדבר עליו, הכלום הזה, לאחדות בלתי תלויה הבנתי. אז מה השאלה? מה מחבר ביניהם? לא מה מחבר. עם התהליך הזה, מה מחבר מהם נוחק? התהליך, הידיעה וההבנה של הנקודות ביניהם, זו השאלה הראשונה, כן? אם זה התהליך הזה, אם אנחנו נכוון להבין אותו וללמוד אותו, יקדם אותנו. אם אנחנו נכוון להבין אותו וללמוד אותו, אם זה? יקדם אותנו לאנשים. באמת גבוהה יותר. התשובה היא שכן. למה? מי אמר שכן? מצד ההגדרות, אם אנחנו מגדירים שהאמת הגדולה ביותר היא מה שמחוץ לאחדות ולנפרדות, המילה זה אומר שאם נבין את זה יותר, התקדם יותר לאמת המוחלטת. זהו.
תבנת מה אמרתי? אבל מה אמרתי עוד דבר? אמרתי שזה בצד ההגדרה שלנו. אם נגדיר שיש אמת מוחלטת, ונגדיר שהיא שם, אז ככל שנתקרב לשם, נגיע יותר לאמת המוחלטת. חזרנו, מה אנחנו מגדירים, אז בואו נעדיני השפה. לא, בסדר, בסדר. אז מצד ההגדרות... שכולם יוכלו לדבר. אז מצד ההגדרות שלנו, מי שרוצה להתקדם לאמת, צריך להתקדם יותר לפרספקטיבה שלך, שהיא מחוץ לאחדות ולנפרדות. אוקיי. ואם בצד ה... אלא מה שיכול להיות שאם תגיע לשם... בצד ההגדרות שלנו, את הדבר הזה העליון, כן? אני באתי והגדרתי אותו כאחדות בלתי תלויה. אבל למה שתגדיר אותו ככה? למה? לא יודע, בא לי. למה אתה הגדיר אותו בצורה אחרת? תגדיר אותו איך שבא לך, אבל תוך כדי שהגדרת אותו ככה, זכרת שההגדרה הזאת היא רק אפשרית, שאפשר להגדיר גם הפוך? הכל אפשר להגדיר איך שרוצים. ההגדרה זה דבר לא חשוב. אני שאלתי שאלה אחרת, אם אתה זכר... לא, זה לא נכון. ההגדרה עצמה היא חשובה לי ולך כדי שנוכל להתבטאות. אבל אני שאלתי שאלה, האם תוך כדי שאתה מגדיר אחדות, אחדות אולטימטיבית, האם אתה גם זוכר שאתה רק קורא לזה ככה, למרות שיכולת לקרוא לזה תרנגול? כן. אוקיי, אחלה. כי מצד האמת עוד לא כלום, אז אתה יכול לקרוא לזה איך שבא לך. נכון. אז מה אתה אומר? בהנחה ש... אז מה רצית להגיד? אמרנו כן, זה בסדר. אוקיי. הבנו? נחזור על זה. השאלה היא לא אם אתה יכול לחזור, אבל השאלה היא, האם היית יכול מהתחלת השיחה שלי איתו להגיע איתו עד לנקודה הזאת? זאת השאלה יותר מעניינת. אני חושב שאני יכול להגיע לנקודה יותר טובה. אני שמח. אני שאלתי אם יכולת להגיע איתו לנקודה הזאת. יותר טובה. אתה יכולת להגיע לו, תקשיב, הכל זה בשכל, אתה בטוח שאתה פה, אתה לא בטוח איך אבל לסגור את הדיון. לא, דווקא מה שאתה אמרת, איזה נקודה שאתה אמרת. רגע, אני מנסה להביא מסר אחר עכשיו, חכה. זה גם לא משנה לאיזה נקודה בכלל הגענו, משנה שדיברנו. זה לא פה אין דלף אגן, אפשר להגיע להרבה מקומות. הרעיון זה היכולת לשוחח. זה החידוש שבדבר. אפשר להסביר מה זה? אה? אני לא קוננתי את השאלה, אבל אתה יכול להסביר. תסביר מה ההתחלה. לא, את התוכן של הדברים, אני לא קוננתי. שוש. מה הכוונה? זה בדיוק מה שאמרתי לו. מה אמרתי לו, הבנת? שמרות של השיחה הזאת, היא לראות איך אתה יכול להבין את מה שהוא שואל. זה בדיוק הבעיה, שלא הבנת לא את השאלה ולא את התשובה. זה בדיוק הבעיה. אני אומר רצינות. מטרת השיחה, מה שאתה צריך ללמוד מהשיחה הזאת, הוא לא לגבי התוכן, התוכן לא כל כך משנה. התוכן זה תוכן, הסיפורים והנה. לא, זה מה שחשוב לי. לא, התוכן זה סתם, זה תמיד אותו תוכן. זה תמיד אותו תוכן, זה תמיד אותו דבר. אז מה? אז אם לא התוכן, אז מה? יש משהו יותר חשוב פה בתוכן. מה שאני אמרתי לו, השאלה, האם אתה יכולת עכשיו לפתוח את השיחה ולהגיע איתו בסוף, לנהל שיחה, בסוף להגיע לאיזו הסכמה או לאיזו הבנה. אתה צריך לקחת מישהו שהוא מעולם מושגים שונה לשלך, למרות שבאופן יחסי זה אפילו אותו עולם מושגים, אבל כל אחד מתכוון למשהו אחר. לנסות להבין למה הוא מתכוון, לנסות לראות מה הנחות יסוד שאתה מסכים איתו, להתחבר לאותו טרמינולוגיה, לאותו עולם מושגים, ועל זה לבנות איזה דו-שיח. כי רוב ככל הסיכויים שזה היה בלתי אפשרי. אתה הבנת? כן, הכל בסדר. מה הבנת? לא הבנתי, לא הבנתי בצורה. הגעתי פה להסכמה רק לצורה דיבור. הוא עכשיו נמצא באחדות לפני ההבנה. מה אתה הבנת? הרבה. מה הבנת? את העיקר? את מה שאני ניסיתי להגיד, שזה החלק היותר מעניין בשיחה הזאת. אתה ניסית להגיד שבמקום, בהגדרה, שמדברים על אחדות, אין עניין שהאחדות מהוות הנפרדות. הנקודה האחרונה היא באמת שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, ואז אין שאלה. אבל לפי מה שאתה הסברת, זה בעצם שאפשר להגיד שיש איזו אחדות בלתי תלויה שהיא כאילו מהוות הנפרדות, כאילו הנפרדות היא שלב יותר נמוך ממנה. טוב, בוא תעצור. אז מה...